בא אליי איזה מנהל של מפעל גדול, אמר לי, יוסי, תקשיבי, השגתי את הטלפון שלך, אני מתחנן אליך, לך לאבא שלך ואמא שלך, אני רוצה להחליף להם את השולחן בבית, להביא להם שולחן איזה 4 מטר, עם איזה 16 כיסאות מאור, שהרב והרבנית, זה מילים שהוא אומר לי, שהרב והרבנית ישבו כמו מלכים בפסח. רצתי לאמא, אמרתי לאמא, תקשיבי, יש איזה תורם, רוצה להביא לנו שולחן, 16 כיסאות מאור, משהו מדהים. אז אמא אומרת לי, שולחן, כיסאות, זה לא משמח בכלל. תראה איזה שולחן וכיסאות יפה יש לי. כבר 20 שנה השולחן הזה משרת אותי בנאמנות, למה להחליף אותו? אם הוא רוצה לשמח אותי, שיזרוק פה 30 קרטונים של מצות, 30 חבילות עופות, 30 שמן, 30 סוכר, ככה כל אישה ענייה שתיכנס, אני אחבק אותה ואני אתן לה מצרכים לחג. זה מה שמשמח אותי, אם רוצה לשמח אותי. שיביא לי כסף להאכיל עניים, זה מה שמשמח אותי, לא משמח אותי, שולחן וכיסאות, אני לא צריכה, יש לי ברוך השם. כמו שכותב הרמב"ם, שאין לך שמחה גדולה בעולם לקדוש ברוך הוא, אלא למי שמשמח את העניים, את האלמנות, את היתומים, שמי שמשמח אותם נדבק בבורא עולם. אם אתה רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא, שמח את הילדים שלו. ודווקא אותם אלה שאין להם מעוטי יכולת. אין דבר כזה שאדם יושב בפסח, חוגג עם המשפחה שלו, והוא לא יודע שבתוך הראש שלו שימחתי מישהו. בספר החינוך כתוב מילים נוראיות. לא אמרתי אותם אדם, אני אומר פעם ראשונה, אני אומר אותם. הוא אומר שאדם שנועל את ביתו ולא מביא אורח ולא תרם למשפחה נזקקת, לא עשה משהו למען השני, אין זה שמחת החג, אלא שמחת קריסו. מה זה קריסו? ביטנו. הקדוש ברוך הוא לא שמח בזה. לכן מקפידים, עם ישראל היקרים, מקפידים, ולפני החגים רואים את זה עוד יותר. כל אחד עוזר לשני, וחסדים, דברים, אין סוף. ותקפיד ותדע לך שאת החלק שאתה נותן לעני, זה החלק שהקדוש ברוך הוא מקבל, ומזה הוא יותר שמח יותר מכל הדברים.